של הברכה של על מאכלים, מאכלים מרוסקים, מאכלים סחוטים, והנושא היום הוא באמת ברכה על סוכר. רק נעשה איזשהו חזרה ותזכור את על מה שדיברנו השבוע. התחלנו את השבוע בשאלה מה מברכים על כל מיני מאכלים מרוסקים, זה ריבות למיניהם, וראינו בזה בעצם מחלוקת. השולחן ערוך אומר שהם לוקחים תמרים והם מרסקים אותם ביד, הברכה נשארת כברכתם שבורא פרי העץ. ומתוך זה הרמ"א למד שאם לוקחים פירות ומבשלים אותם ועושים מהם ריבה, הברכה גם כן בורא פרי העץ. אבל אחר כך הוא מביא דעה שנייה ואומר תברך שהכל. והאמת היא שיש הבדל בין הפירות המרוסקים שדיבר הרמ"א לבין התמרים המרוסקים שדיבר המחבר. המחבר דיבר שלוקחים תמרים, רק מוציאים את הגרעין, קצת מרסקים אותם, מועכים אותם, מה שנקרא תרימה בגמרא. לעומת זאת, הרמ"א כבר לקח את הדברים שאנחנו לוקחים את הפירות ומבשלים אותם, ותוך כדי הבישול הם מתרסקים, והוא מביא שם שתי דעות, ולמעשה הוא אומר צריך לברך שהכל. למעשה דיברנו שם שיש כמה גורמים שמשפיעים האם הברכה נשארת או לא נשארת. קודם כל מידת הריסוק. דבר שני, האם זה ריסוק, ריסוק על ידי בישול או ריסוק בלי בישול. דבר שלישי, האם הפירות, האם המראה נשאר, האם הטעם נשאר. ודבר רביעי, האם הפירות עומדים לכך או לא עומדים לכך. אם הפירות עומדים לריסוק, אז ודאי שהיכולת שהברכה נשארת אותו דבר. אם זה לא עומד לכך, אז זה כבר משתנה, יכול להיות לפי הגורמים שהזכרתי מקודם. אז זה לגבי ברכה, לגבי ריסוק. ולמעשה, כיוון שהרבה פעמים יש לנו ספק, עדיף לברך שהכל. הנושא השני שדיברנו בהמשך זה לגבי מיץ, פירות של סחטן. שדיברנו על כך שאם אני סוחט פירות חוץ מענבים וזיתים, הברכה משתנה. ושאלנו למה הברכה משתנה, הגמרא אומרת זה זיה באלמה. ודיברנו על האם באמת אפשר להגיד את זה באופן פשוט על כל הפירות היום, במיוחד על תפוזים, שיש תפוזים שנוטעים אותם בשביל הסחיטה. האם גם כאן אפשר לומר זיה באלמה או אפשר לומר זיה באלמה? ראינו בזה מחלוקת, הדברים לא פשוטים. למעשה נהגו הפוסקים לברך על מיץ תפוזים או מיץ של פירות את ברכת שהכל, אף על פי שמי שברך על זה בורא פרי עץ יש לו הרבה על מי לסמוך, במיוחד פירות כאלו שנטעו אותם בשביל זה. אחר כך דיברנו על פירות שלא סוחטים אותם אלא שמבשלים אותם או שורים אותם ממים, והמים מקבלים את הטעם של הפירות. ראינו בזה מחלוקת ראשונים שהשולחן ערוך הביא אותם, שהרוס עובר שאם הפירות קיבלו את הטעם של הפרי אז המים, מברכים על המים את ברכת הפרי, כמו לגבי ירקות שנראה בסימן הבא. אבל ראינו בזה מחלוקת ראשונים, גם בזה דיברנו שמברכים על זה למסקנה שהכל. על המים הללו כמובן בתנובה ששותים את המים ולא אוכלים גם את הפירות, כי אם אוכלים גם את הפירות אז ממילא אני מברך על הפירות ואני פותר את המים. הדברים האלו הם דברים מעשיים, דבר יום ביומו. כל השאלות הללו והברכות הללו הם מה שאנחנו נתקלים בהם דבר יום ביומו, והמחלוקות הללו הם מלווים אותנו כמעט בכל סעודה. היום נדבר על סוכר. האמת היא שהתחלנו כבר אתמול לדבר על דבר שהוא דומה לסוכר. הספק לגבי הסוכר הוא ספק שהזכרנו אותו אתמול לגבי הברכה על שוקולד. מה זה הסוכר? קודם כל נסביר, יש לנו שני סוגים של סוכר. יש סוכר שעשוי מקנים ויש סוכר שעשוי מסלק סוכר. סוכר שעשוי מקנים זה קנים שמגדלים אותם בשביל סוכר ולוקחים אותם, ואפשר גם למצוץ אותם ולהרגיש את הטעם של הסוכר שנמצא בתוך הקנים על ידי המציצה. ויש לנו את הסלק סוכר, שזה סלק מיוחד שמבשלים אותו, ואחרי שמבשלים מאדים את המים מהחומר המבושל ואז יוצא סוכר. וזה רוב הסוכר הלבן שיש לנו היום, זה עשוי מסלק סוכר. גם הסוכר החום, חלקו הגדול עשוי מסלק סוכר. רק מה שמעניין בסוכר החום זה שזה עולה יותר כסף, אף על פי שזה שלב פחות עיבוד. כלומר, הסוכר הלבן, מאבדים אותו שלב יותר מאשר הסוכר החום. ונכון, יש גם סוכר חום שמוכרים אותו מקנים, שעושים אותו מקנים, גם את זה היום משווקים. בכל מקרה, מה מברכים על סוכר? אם ראיתם את הדף מקורות, ראיתם שיש בזה מחלוקת, שבעל הלכות גדולות אומר שעל הסוכר מברכים בורא פרי העץ. והסברה שמברכים על סוכר בורא פרי העץ, כיוון שהקנים עומדים לכך. הקנים עומדים לכך, לזה, לצורך זה נוטעים את הקנים, וכיוון שזה דרך האכילה שלהם, אז הוא אומר, זה בדיוק כמו
זיתים וענבים שאני סוחט אותם, וממילא יוצא מהם המשקה, לכן צריך לברך על זה את הברכה הראויה בורא פרי העץ. הקנה סוכר יש להם גדר של עץ. לפי זה באמת רק מקבל חיזוק הדעה שאומרת שצריך לברך על מיץ תפוזים בורא פרי העץ, למה? כי זה ממש עומד לכך, ולכאורה מה ההבדל בין מיץ תפוזים לבין הסוכר שמוצצים מהקנים? אותו דבר. הרמב״ם כתב שמברכים על זה שהכל. ולמה? אז זה דן הביאור הלכה בדת הרמב״ם. למה מברכים על זה שהכל? בכל מקרה, לפני כן, לפני שנראה את הביאור הלכה, אומר הטור, ואני אומר שאין זה נקרא פרי שמברכים עליו, סליחה, זה הרמב״ם אומר, שאין זה נקרא פרי שמברכים עליהם שהכל, ולא יהיה דבש שלו גדול ממה שדבש תמרים שיוצא מהתמרים בלי בישול. כלומר, הדבש שיוצא, הסוכר שיוצא מהקנים, מוצאים אותו לידי בישול, אז זה פחות טוב מאשר אותו דבש תמרים, סילן שיוצא מהתמרים שיוצא בלי בישול. אז אם אתה אומר שהדבש תמרים מברכים עליו שהכל ולא בורא פרי העץ, אז בטח שמברכים על הסוכר שהוא יוצא על ידי בישול מהקנים שהכל ולא בורא פרי העץ. אבל הטור אומר בכלל זה לא דומה, כיוון שהתמרים אפשר לאכול אותם גם בפני עצמם, אפשר לאכול אותם בתור פרי, הם פירות. אז אם אני לוקח את הפרי ואני סוחט אותו ויוצא ממנו סילן, דבש תמרים, אז פה השתנה. אז על הפרי אני מברך בורא פרי העץ, ועל הדבש אני מברך שהכל. אבל בסוכר, הסוכר עצמו הוא, זה דרך האכילה שלו, אי אפשר לאכול אותו אחרת. זה דרך האכילה שלו, ולכן לשם זה נטעו אותו, ולכן אתה לא יכול להשוות את זה לדבש שזב מהתמרים, אלא זה האכילה של הסוכר, ככה אוכלים את הסוכר. ככה אוכלים את קני הסוכר, וזה מחזק אותנו בשאלה לגבי הקפה והקקאו. ככה אוכלים את הקקאו, הקקאו אוכלים אותו עם שוקולד. אז אם הקקאו אוכלים אותו עם שוקולד, זה מה שראינו, רב שלמה זלמן כתב לגבי הברכה על שוקולד, לכאורה, שצריך לזה בורא פרי העץ. אז מה אם זה מרוסק? אז מה אם לא ניכר הפולים של הקקאו בשוקולד, או לא ניכר הקנים של הסוכר בסוכר? זה, לשם זה נוטעים את זה, זה דרך האכילה, ולכן צריך לברך את זה בורא פרי העץ. אז לגבי השוקולד, אתמול ראינו שבאמת רב שלמה זלמן מתלבט בזה, וראינו את הרב אוזנר שכתב בשבט הלוי שבאמת יש הרבה סברה לברך על זה בורא פרי העץ, אלא שכנראה נהגו לברך על זה שהכל בגלל שמוסיפים אי אפשר לאכול, אי אפשר לאכול את השוקולד בפני עצמו, קקאו בפני עצמו אי אפשר לאכול, הוא מר, הוא מאוד מר, אפילו לפני שקולים אותו אפילו קצת יש בו זה קצת נזק, אפילו צריכים לקלוע אותו כדי שהוא לא יזיק. אז לכן מברכים את זה שהכל, כי הטעם זה הסוכר שמוסיפים לשוקולד והפקת חלב שמוסיפים לשוקולד ועוד כל מיני דברים שמוסיפים לשוקולד, אז לכן השוקולד מברכים עליו שהכל. אבל מה נגיד על הסוכר? הסוכר לא מוסיפים שום דבר, זה דרך האכילה שלו. אז אם כך, לכאורה הטור תומך בדעת בעל הלכות גדולות לברך על זה בורא פרי העץ. והביאור הלכה דן בזה בהרחבה בדעת הרמב״ם, ואחד הסיבות שהוא אומר פה שצריך לברך על זה דווקא שהכל, שהוא אומר, בעצם זה לא פרי. אני בעצם מוצץ פה את העץ. נכון שאני מרגיש את הטעם של הסוכר, אבל אין פה בעצם גדר של פרי. יש פה גדר של עץ. ואם אני לוקח דבר שהוא גדל באדמה, וזה לא פרי, ואני אוכל אותו על ידי כל מיני הכנות שאני עושה, אני יכול לאכול אותו, אז הברכה היא לא ברכת העץ. הברכה היא לא ברכת העץ. באמת יש פה, הביאור הלכה מביא פה שיש פה שלוש דעות. יש אומרים שצריכים לברך על זה בורא פרי העץ, וזה בעל הלכות גדולות, ויש אומרים שצריכים לברך על זה בורא פרי האדמה, כי באמת אתה לא אוכל פה שום פרי, אבל אתה אוכל פה עץ, אז על העץ לברך על זה בורא פרי האדמה. ויש אומרים, הרמב״ם אומר, שצריך לברך על זה שהכל. בכל מקרה, מה נגיד לגבי הסדק סוכר? אז אם נגיד לגבי הקנה סוכר, שזה לא פרי, וזה עץ, אז לכן נגיד שברכים על זה שהכל. מה נגיד לגבי הסלק סוכר, שזה פרי? אז האם הסלק סוכר, סוכר לבן היום, שאדם רוצה לאכול סוכר, עושה קוביית סוכר, מכניס לפר, רוצה לאכול את זה בתור ממתק, האם יברך על זה בורא פרי העץ, האדמה סליחה, או יברך שהכל? אז הוא אומר, באמת, הנה, לעניין דין, אף שהרבה ראשונים סוברים שיש לברך בורא פרי העץ על סוכר, שעשוי מקנים, ולפי זה הסוכר שעשוי היום מסלק, צריך לברך על זה בורא פרי האדמה. בכל אופן, הוא אומר, נהגו העולל ואיך שהכל, וסומכים על דת הרמב״ם. סומכים על דת הרמב״ם, שהוא סובר שכיוון שאתה רק מועץ הסוכר הזה,
אין בזה גדר של הפרי, ואין בזה, אתה סוחט אותו ולא ניכר הפרי בכלל, אז לכן, מספק לברך על זה שהכל. ולכן אומר הביאור הלכה, שמי שברך על סוכר, בורא פרי האדמה, או בורא פרי העץ, בדיעבד יצא ידי חובה, אף פי שנהגו עליו לברך שהכל, וסברת העולם באמת היא קשה, מגדיל ספק ברכות גדול, בגלל שהרמב"ם ככה כתב, לברך על זה שהכל. אבל מצד האמת, על סוכר היו צריכים, כיוון שבאמת זה דרך האכילה שלו היחידית על ידי בישול, היו צריכים לברך על סוכר של היום, בימינו אנחנו בורא פרי האדמה, כי לשם זה הרי אנחנו נוטעים את הסלקים האלו, ושותים את הסלק שלק הזה ומבשלים אותו, כי זה דרך האכילה שלו היחידית. לא אוכלים את הסלק, את סלק סוכר בצורה כזאת, אוכלים אותו רק על ידי הסוכר שיוצא ממנו על ידי הבישול שלו. לכן הביאור הלכה, כמו שאמרתי, מגיע למסקנה לברך שהכל מספק. ומי שברך בורא פרי אדמה על סוכר, יצא ידי חובה. וזה מכניס אותנו כאמת לסיכום של כל הדברים הללו, שבאמת, בגלל הספקות שיש לנו, אז בדרך כלל נוטים הפוסקים לברך על זה, על דברים אלו שהכל. אבל נפקא מינה לנו, מה יקרה במקרה שאדם ברך ברכה אחרת, לא שהכל, אלא ברך ברכה שהוא חשב את הברכה הראויה של זה, האם הוא יצא ידי חובה או לא יצא ידי חובה, ובדרך כלל, כמו שאמרנו, הוא יוצא ידי חובה גם על מקרה של סוכר, גם על מקרה של שוקולד, וגם על מקרים נוספים, נגיד על מיץ תפוזים וכדומה, שמצד האמת היו צריכים לברך את זה, את הברכה הראויה, אבל בגלל הספק אנחנו נשארים עם ברכת שהכל.